שנים. טוב. תודה, תודה, לא מפריע, לא מפריע. תודה. טוב, תשבו, תשבו. מי שיודע אם יכול לתקן את האודיו, למה לא שומעים תמיד ביזדים? אני לא יודע למה, מי שאחראי על זה, גם אתמול לא שמעו את השיעור. אה? לא, פה שומעים, אבל אלה שרואים, או אלה שרוצים לשמוע דרך הקו, דרך כל מרן, לא שומעים את זה. תשבו ולא להסתכל עם זה בשיעור. אז מי שיש לו קשר לעניין הזה ויכול לסדר, שכרו כפול מן השמיים. טוב, אנחנו נדבר היום בעזרת השם שיעור מאוד מעניין, נראה מה נספיק. ואם לא נספיק להשלים את השיעור הזה היום, אז אנחנו נמשיך אותו בשיעור הבא בלי נדר. בעזרת השם. היום אני אדבר בלי נדר על נושא מאוד מאוד מרתק. נדבר היום על הסוגיה של הזמנה לברית מילה. האם מה שהעולם נוהגים שלא להזמין לברית, האם יש לזה סמך נכון על פי ההלכה, או שזה סתם דמיונות, או הם לא דמיונות? גם אם כתבו את זה חלק מהפוסקים, ייתכן שאין לזה מקור שצריכים לסמוך עליו או לפחד ממנו, כי הרבה אנשים, אתה רואה אותם שהם לא עושים בכלל הזמנות לברית מילה. לחתונה יש לך הזמנה, לבר מצווה יש לך הזמנה, פדיון הבן עושה לך הזמנה, בימינו גם לבת מצווה וגם לזוות הבת. היום יש לך גם הזמנה, גם כן, אתה יודע לאיפה. לכל המקומות יש לך הזמנה. לברית מילה תראו, אין הזמנה. אנשים יראי השם, שמדקדקים בהלכה, יודעים, לא מזמינים לברית מילה. השאלה, מאיפה נובע הדבר הזה? ומי שבכל זאת רוצה לעשות הזמנה, האם נכון לו והוא רוצה, אם יש לו על מה לסמוך לעשות הזמנה? אז המקור של כל הסוגיה הזו נמצא בעצם בגמרא במסכת פסחים בדף קי"ג עמוד ב'. זה מעניין מאוד. לכאורה יש לזה אסמכתה מגמרא מפורשת. אז בשביל להסביר את הגמרא, לכאורה, תכף אנחנו נדחה אותה ונראה שבאמת אין לזה מקור. ולמסקנה אני אגיד לכם שבאמת אין שום בעיה, ומי שרוצה להזמין, יכול להזמין לברית מילה. אבל לפני כן, המקור של הדבר נמצא בגמרא במסכת פסחים, דף קי"ג עמוד ב' למטה, ששם הגמרא מביאה מאמר מאוד נכבד, שהוא מאמר בפני עצמו שצריך להסביר אותו. אני אסביר אותו מעט בשביל להבין את כל המאמר של הגמרא, ואז אנחנו ניגע במה ששייך לנו. הגמרא אומרת שם במסכת פסחים בדף קי"ג עמוד ב', הגמרא אומרת שם כך, שבעה מנודים לשמיים. זה מעניין מאוד. אנחנו יודעים שיש דין הלכות נידוי בעולם הזה. אדם שהוא עשה איזה עוון, איזה דבר מסוים, או שהיה סרבן לבית דין וכדומה, יש עליו דיני נידוי. מי לנו גדול מרבי אליעזר בן הורקנוס, שרבותינו אמרו עליו, שמותי, ככה הגמרא אומרת במסכת שבת בדף קוף למד, ככה למדנו בגמרא במסכת נידה בדף זין, המקור לזה נמצא בגמרא במסכת בבא מציעא דף נון ט', היה ענק שבענקים, אבל החכמים נידו אותו, ולכן הגמרא מספרת במסכת סנהדרין, גם בדף קוף, גם בדף סמ"ח עמוד א', גם בדף קוף א' עמוד א' למטה, שהיו החכמים נזהרים לא להתקרב לארבע אמותיו, ורבותינו הראשונים העריכו הרבה בדבר הזה, שלא מתקרבים למנודה בתוך ארבע אמותיו, לא מצטרף למניין. ישנם הרבה הלכות ששייכים ללכות מנודה, מהם נמצאים בגמרא במסכת מועד קטן, בדף ט"ו וגם בשולחן ערוך ביורה דעה, בשין ל"ד והלאה, בהלכות נידוי וחרם. זה הלכה מאוד מאוד מסובכת, הרבה פרטים יש בה, על מה נאמר מנודה, על מה לא נאמר מנודה, זה דברים ששייכים בענייני העולם הזה. פה הגמרא מחדשת חידוש גדול, שבעה מנודים לשמיים. יש גרסאות בגמרא, שבעה כמנודים לשמיים. אבל בגמרא שלנו, כשאתה פותח את הגמרא בפסחים, דף קי"ג עמוד ב', למטה, אתה פותח, מה אתה קורא שם? שבעה מנודים לשמיים. מה הנפקמינה שהוא מנודה לשמיים? זה אנחנו נראה בהמשך. אבל קודם כל יש מושג בתלמוד של אדם שלא מקיים איזה מצווה מסוימת וכדומה, כמו שהגמרא עכשיו תמנה לנו אחד ואחד, הם, אותו אדם שלא מקיים את אותה מצווה או שאר הדברים שאנחנו נלמד בגמרא, אותם השבעה דברים שבעצם יש אומרים שזה שמונה,
שאנחנו נמנה אותם כרגע, זה נקרא שהוא מנודה לשמיים. מה הגמרא אומרת שבעה מנודים לשמיים? מה הם? לא צריכים לנדות אותו על ידי בדין פה בעולם הזה, אלא השם יתברך, כביכול בדין של מעלה, הם מנדים אותו. מהי נפקמינה שמנדים אותו? בטח זה נפקמינה להרבה דברים. אחד מהם לזה שתפילתו לא תהיה מקובלת בשמיים. עד כדי כך. לכן כתוב שבעה מנודים לשמיים. אלו הם. מה הם אותם השבעה שיש אומרים בעצם שהם שמונה? הראשון, אלו הם. יהודי שאין לו אישה. כלומר, אדם שהוא לא נשוי. זה לכאורה הפירוש של הגמרא, כמו שאתה מסתכל במושכל הראשון. מה פירוש יהודי שאין לו אישה? אדם שלא התחתן, הוא נקרא מנודה? הפשט הוא כך. הגמרא אומרת, פה במקום, במסכת פסחים, דף קוף י"ג עמוד א', בשורה האחרונה, למטה, ממשיך לעמוד ב', שרב ספרה האמורה היה רווק. הוא לא התחתן, הוא לא היה נשוי בהתחלה שלו. באו החכמים ואמרו לו, אתה רווק אדר בקרח. מה זה קרח? עיר גדולה. רווק אדר בקרח היה. באו החכמים ואמרו לו, אתה יודע, יש לנו ברייתא. בברייתא כתוב ששלושה הקדוש ברוך הוא מכריז עליהם כל יום. בורא עולם מוציא קרוז בבית דין של מעלה ומשבח את אותו האדם. מה הוא משבח? אחד מהם, רווק הדר בקרח ואינו חוטא. מספרת הגמרא, צהבו פניו של רב ספרה. שמח! ישנם מקומות בתלמוד שצהבו פניו, הכוונה מלשון צהבת, מלשון רוע, מלשון צער, אבל רוב המקומות בתלמוד של צהבו פניו, הכוונה שמחה. מהם יש לנו בגמרא במסכת מנחות, בדף י"ח עמוד א', שם צהבו פניו, אמר לו, אשריכם תלמידי חכמים שדברי תורה חביבים עליכם ביותר, מהם אנחנו רואים במסכת חולין בדף ז' עמוד ב', בכמה וכמה מקומות רואים שצהבו פניו זה עניין של שמחה גם כאן. רב ספרא שמח, אני רווק, דר בקרח ולא חוטא. למה הוא שיבח אותו שהקדוש ברוך הוא מכריז עליו? שאתה נמצא כל הזמן בבית המדרש, אתה לא הולך ענה וענה, לא הולך לשווקים ולרחובות, ולכן אתה שמור מחטאים. ואתה יודע מה זה להיות רווק שלא חוטא? הגמרא לא חילקה באיזה גיל. זקן, צעיר, עצם זה שאתה לא נשוי, גרוש, רווק שלא התחתנת אף פעם. הרבה פעמים הגרוש יש לו יצר רב הרבה יותר מאשר רווק. ואתה לא חוטא, אשריך ואשרי חלקך. הקדוש ברוך הוא מכריז עליך בכל יום, תראו איזה בריאה יש לי בעולמי. מעין זה יש בגמרא במסכת ברכות, בדף מ"ג עמוד ב', ומעין זה יש בגמרא במסכת פסחים, דף פ"ז עמוד א', שהגמרא אומרת שעתידים בחורי ישראל לעתיד לבוא בזמן ביאת משיח צדקנו במהרה בימינו אמן, כמו שהגמרא אומרת, מהרה ייבנה בית המקדש, כך אומרת הגמרא בסוכה בדף מ"א עמוד א', אז ברגע שיבנה המקדש, עתידים בחורי ישראל שיהיה להם ריח כמו שמן של הפרסמון. למה? בעבור ששמרו את עצמם. על זה אמר הפסוק שלמה המלך אומר בשיר השירים. אנחנו אומרים כל ערב שבת בלי נדר. ועל פתחנו כל מגדים. דורשת הגמרא, מה זה מעל פתחנו כל מגדים? גם בפסחים, גם בבבא בתרא. כלומר אומרת, אלו בחורי ישראל, אלו בנות ישראל, ששומרות, עוגדות את פתחיהן לבעליהן. זאת אומרת, זה שאתה בחור ואתה שומר על עצמך. זה שאישה שומרת על עצמה כל זמן שעדיין, עד שהיא ניסית הכל להיות בטהרה, אז היא משובחת למעלה. גם רב ספרה שמח. אז מה פשט פה בדברי הגמרא, יהודי שאין לו אישה? מה פירוש יהודי שאין לו אישה? הנה לך רב ספרה, אמורה, לא נשא אישה. למאן דאמר ביבמות. גמרא אומרת שמה בסמך ג' עמוד ב', גמרא אומרת שמה על בן עזאי, שהיה חתנו של רבי עקיבא. למאן דאמר, למאן דאמר בראש בתחילת מסכת סוטה. וגם אם היה נשוי, יש אומרים, רק היה מאורס ולא התחתן איתה. וגם אם התחתן איתה, לא הביא איתה פריה ורבייה. כי מה הוא אמר על עצמו? מה אעשה ונפשי חשקה בתורה. זאת אומרת, ראינו למוראים, לתנאים. רש"י כותב שלמה בן עזאי אתה קורא לו בן עזאי? למה לבן זומה המשנה אומרת באבות תחילת פרק ד' בן זומה אומר? למה לא שמעון בן זומה? רש"י כותב שני פירושים. יש לך רש"י גם בתחילת אבות בפרק ד' וגם רש"י במסכת קידושין דף מ"ט עמוד ב'. רש"י כותב או כי הם לא נסמכו להוראה או בגלל שהם לא נשאו נשים. כלומר, אדם שלא נשא אישה. זה הרי היה אחד הטעמים, אחד מעשרה טעמים שרבותינו אומרים
גם בגמרא, גם במדרשים וגם בדברי הזוהר הקדוש, כל אחד טעם אחר. למה נדב ואביהו נסתלקו ביותם שלא התעסקו בפריה ורבייה? כלומר, אדם שהוא לא נושא אישה פריה, ותראו בבן איש חי, בפרשת שופטים, הוא כותב שם, שאדם שלא נשא אישה, יהיה מי שיהיה, כל זמן שהוא לא נשוי, עדיין אין, לא הגיע לפתח שערי החוכמה. אתה לא יכול לשמור על עצמך לקדושה וטהרה. לכן, אני מכיר כמה חכמים מדורות הקודמים, שבזמן שהם לא עליכם, נתאלמנו וכדומה, הפסיקו לקחת מצוות צנדקאות. עד כדי כך. מרן הרב עובדיה עליו השלום, אחרי שנפטרה הרבנית מרגלית, הוא ביקש להתחתן. מבעל ביתו אני יודע את זה. הוא אמר, מה יש? אז אמר לו הבן שלו, אבא, אתה הרי כולך תורה. מה אתה צריך אישה? אמר לו, אגיד לך את האמת, אני לא צריך אישה בשביל העניין. בשביל מה אני צריך? בשביל שאין אישה שתדאג לי. כבוד הרב, אבא, אנחנו נדאג לך. לא נחסיר לך. ארוחת בוקר, צהריים, ערב, בגדים, הכל. אם ככה, בסדר. אם ככה, אני לא צריך להתחתן. אבל תראו, חכמי הקבלה, מי לנו גדול? ראש המקובלים, הרב מרדכי שרעבי, זכר צדיק קדוש לברכה, נשא אישה, אחר כך, ולא סתם לקח אישה, הוא ביקש אישה שהוא יוכל להביא ממנה ילדים. לא הסתדר, ככה השם רצה. הרב כדורי עליו השלום, גם כן, הרב שרעבי, הרב כדורי, הרבה חכמים, הרבה... היה פה בירושלים, היה חכם אשכנזי, הוא היה מתפלל אבל כמו ספרדים, היה מקובל עצום. העריך ימים, למעלה מגיל 100, קראו לו רבי אהרון סלוטקי עליו השלום. היה איש קדוש מאוד, מורבי סיפר לי עליו. שאחרי שהוא היה חזן אצל הרב שרעבי, והיה תקופה של כמה שנים, בימים הנוראים, הוא היה חזן במניין של הרב סלמן מוצפי, זכר צדיק לברכה עליו השלום. מורבי סיפר לי שהיה הרב סלמן מוצפי, כשהיא נפטרה אשתו השנייה של הרב אהרון סלוטקי, היה חודש לפני ראש השנה, זמן מועט קודם הימים הנוראים. אז בא רב אהרון סלוטקי לרב סלמן מוצפי, אמר לו, כבוד הרב, אולי אתה מכיר איזה שידוך בשבילי? למה? כי על פי הקבלה כתוב וחיפר בעדו ועד ביתו, והגמרא דורשת ביומה דף בית עמוד א', ביתו זו אשתו. הנה אומר לך, ביתו זו אשתו. אז כיוון שהאישה נקראת בית של האדם, כמו כך הגמרא אומרת במסכת שבת, דף קופיות ח' עמוד ב', כך למדנו בגמרא גם כן במסכת ברכות, דף כ"ד עמוד א', כיוון שהאישה נקראת הבית של האדם, מעין זה יש ברמז גם במסכת מגילה, אל תקרי לבת, אלא לבית, לקח אותו לבית, ביתו של האדם זו אשתו. לא רצה להיות בלי אישה. אז איך החכמים האלה, ויש עוד חכמים שלא נשאו, גם פה בדור הזה היה הרב יוסף דיין עליו השלום, לא נשא אישה. מורבי שאל אותו, אמר לו, כבוד הרב, אתה מחפר על כולם, מתפלל על כולם, למה לא נשאת אישה? אמר לו, דע לך, כל חיי רציתי. אומר, לא יודע, לא הלך לי. אמר, הייתי עסוק כל הזמן בתורה, בתפילה, לא הלך לי. מה אתה אומר, בכבוד? ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה בדברו. נכון, חכמי המקובלים היו נזהרים בזה יותר, שלא להישאר לבד, כי על פי הקבלה, דע לך, גם הרב עדס יהיה בריא, רוצה להתחתן. כמה שאתה רואה אותו פרוש, קדוש, מופרש. בבחרותי הייתי הולך לחברון, היה מישהו לוקח אותנו פעם בשבוע לחברון, למערת המכפלה. הוא היה הולך עוד לפני שהוא התפרסם, לפני שהיה נותן דרשות, והתחיל בשושנים לדוד ומוסאו וכל המקומות, עוד לפני זה. היה הולך בלי גרביים, הזה שלו, המכנסיים שלו היו קרועות, והולך יחף, זה גם קשור לשיעור שלנו, היה הולך יחף והכל, והיה בבחיות נוראיות שם, וקור וגשם יורד עליו. למה? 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 כי אם אדם הוא צעיר, והוא חם המזג, אז שלא יכול להיות לדבר טומאה. החתם סופר דע לך, מגיל 18, עדיין לא היה נשוי, מגיל 18 עד יום החתונה שלו, כל חודש היה מקיז דם. היה הולך שיקיזו ממנו דם. לא, כמה ליטרים. למה? להחליש את המלש, להחליש את כוח המזג שלו, להחליש את כוח החמימות שלו, יבוא לדבר עבון. הרב עדס, אני אומר לך שיהיה בריא, גם היום הוא רוצה להתחתן. אם הקדוש ברוך הוא יזמין לו את האישה המתאימה לו, הראויה בשבילו וכדומה, הוא יישא אישה. הרבה צדיקים, בפרט מקובלים. בכל אופן, מה רציתי לספר לכם? שהרב, יש חכמים שנמנעו מלשב סנדק, לא שזה לא הלכה, זה לא הלכה, אבל הנהגה של חסידות מסוימת, שאותם חכמים לא נמנעו, הם נמנעו מלהיות סנדק. למה? סנדק זה עניין של תיקון פגם הברית. הוא אומר, תשמע, אני לא נשוי,
אולי באיזשהו מקום זה לא תיקון מושלם, ולכן אני נמצא חסר. אם אני חסר, כותב היעבץ, אני משפיע על הילד, אני לא רוצה להשפיע על הילד חיסרון. זה היה הטעם הפנימי שלהם, אחד הטעמים הפנימיים של אותם החכמים שהם נזהרו. אז אם כך, מה פשט בגמרא פה? יהודי שאין לו אישה. מה זה יהודי שאין לו אישה? אז כותב הגאון רבי יצחק גואטה עליו השלום, בספרו שדה יצחק על התלמוד. פעם נספר לכם עליו, הרבה זמן יש מה לספר עליו, סיפור ארוך. הוא שדה יצחק אומר דבר כזה, מה זה יהודי שאין לו אישה? מי שלא רוצה לישא אישה. כמה אנשים כאלה אתה מכיר? אנשים בעלי מוניות בפרט, כל מיני אנשים כאלה. אומר לך, תשמע, אני לא צריך אישה. לא חסר לי כלום. האמת שיש איזה גיל מסוים, שאדם בעצם מגיע, ישנו אחד פה לומד בליל שישי, פה באיזה מקום, אחד הבתי מדרשות פה, בחור, אולי היום כבר הוא בגיל 50 במשהו, אני עוד שהייתי נער, אני זוכר אותו. הבן אדם באמת בקי, אבל בכל השס, לא בצחוק, בקי עצום, בקי נפלא מאוד. אבל מסכן, לא התמזל המזל שלו, לא התחתן, אתה יודע, ויום רודף יום, ולילה רודפת לילה, אז ככה, נהיה המצב שלו. אומר לך הרב שדה יצחק, דווקא אם הוא לא רוצה לישא אישה, אז הוא מנודה לשמיים. אבל אם הוא מחפש, או שיש לו סיבות שהן מונעות אותו מלהקים חיי משפחה, בגלל כל מיני סיבות מסוימות שלא נפרט אותם כרגע במסגרת השיעור שלנו, עליו לא נאמר מנודה לשמיים, כן? אז זה מאמר הראשון, כלומר אדם שלא מתעסק בפריה ורבייה, לא נושא אישה, תדעו לכם שהוא נקרא מנודה לשמיים. זה הראשון. השני אומר את הגמרא, נשוי, יש לו אישה ואין לו בנים. אדוני, מה זה אין לו בנים? לא הביא ילדים לעולם. לא, הכוונה כך. אומרים תוספות, הכוונה נראה על דווקא על ידי פשיעתו שאינו מתעסק בפירה ורבייה. מאחרים את המקווה ביום, עושים כל מיני דברים מסוימים, שיגרמו להם, לוקחים גלולות, כל מיני עניינים מסוימים שגורמים להם שלא יקיימו חיי משפחה. אם אתה גורם בפשיעה שאתה לא מתעסק בפירה ורבייה, זה אחד השאלות שהגמרא מספרת במסכת שבת, אף למד אלף, עמוד אלף למטה, ששואלים את האדם לעתיד לבוא, והיה אמונת עיתך חוסן ישועות, חוכמת ודעת. אמונת זה סדר זרעים, אחר כך אומרת הגמרא, עיתך זה מועט, חוסן זה סדר נשים, וכן על זה הדרך. שואלים את הבן אדם, אחד השאלות, עסקת בפריה ורבייה? לדעת הרבה מהראשונים, באבן העזר, סימן א', בתחילתו שמה, סעיפים ד', ה', ועלה, שאפילו אדם היה נשוי, הביא ילדים לעולם, צריך אחר כך לתרוח עוד פעם להביא ילדים לעולם, רק מחלוקת בהבנת תריף, האם זה מדאורייתא או מדרבנן, ועל הערב על תנח ידיך לא תעוברה לשבת יצרה, תראו בתוספות בתחילת מסכת חגיגה שם, דיבר בעניין. זאת אומרת, העניין של, גם בבבא בתרא דף י"ג עמוד א', זאת אומרת, העניין הזה של חיי משפחה זה רצון השם. השם יתברך רוצה שהעולם יהיה על ידי יישוב. מה זה נקרא? יישוב בני האדם. שלא יהיה סתם העולם הזה יושב. למה? כי זה כבודו של מלך שחיים כאן אנשים ומקיימים את התורה ואת המצוות. אם אתה נשוי ולא מתעסק בפירה ורבייה ולא משתדל בעניין של הבאת הילדים, ישנם גם כל מיני סגולות שחכמים אמרו לנו, חכמי התלמוד, ואחר כך עוד חכמים הוסיפו עוד דברים גילויים שהתגלו אליהם, שאמרו לנו שאנחנו צריכים להתעסק בפריה ורבייה. אם אתה לא משתדל בזה, ואתה לא מתפלל לקדוש ברוך הוא, וכל שכן אם אתה יכול להביא ילדים לעולם, ואתה מונע, כמה אנשים אני מכיר? מאות, עד היום סיפרו לי, לא עשרות, מאות אנשים שבאו אצלי וסיפרו לי שהם רוצים להביא ילדים לעולם ולא הלך להם. אחרי בן, אחרי שתיים שהביאו, מה עשו? אז אני יום ישר אני עונה להם, תגיד, כמה הילד שלך הקטן? מטר הילד שלי הקטן, בגיל 9, כאילו מה? 9 שנים אשתך ונכנסה להיריון? איך יכול להיות? אולי אתם עשיתם כל מיני דברים שמונעים? אמר לי כן. כאילו, אז מה אתה חושב? אתה תסגור את הברז מתי שאתה רוצה ואתה תפתח אותו מתי שאתה רוצה? אני מעיד בפניכם, הנה פה, כבר עם ועדה, שהמון אנשים שהם חשבו שזה תלוי בידם, הם פותחים את הברז, הם סוגרים את הברז, אז בורא העולם סגר להם את הברז, השם ישמור עד שהם חזרו בתשובה שלמה. סגר עליהם המדבר. שבת שעברה, היה לי ברית, בשבת, מחוץ לירושלים. אז אני יוצא, בא אח של, ה...
של האבי הבן. אומר, תברך אותי, אני גם רוצה ילדים. יש לי, אבל אני גם רוצה, כבר עברו כמה שנים ואין ילדים. תראו, למה? אומר, האישה סגרה. אתה מבין? מה? אתם סגרתם. אומר, תעשה שיהיה נס. תראו, תגיד לי, מה אני בעל ניסים? מה אני בעל מופתים? אני איש פשוט. אני מנסה לשבת, מנסה להיות עבד השם. אני רוצה להיות עבד השם. מה אתה סוגר? אתה סוגר, אתה פותח, יש לך מפתחות, מפתחות פנימיות, מפתחות חיצוניות, מה הדברים האלה? הכל הוא ביד השם יתברך. ישנם מקרים שאז עושים מניעה על ידי שאלת חכם, על ידי עצת חכם, יש בזה עריכות גדולה מאוד, בלי נדר, ניתן לכם על זה סוגיה שלמה, יש לי בזה תורה שלמה, על כל העניין של המניעה, מתי מותר, מתי אסור, וגם זה דברים כאלה שלא, שזה לא דבר שהוא גורף. אם הרב פלוני התיר לאותו חכם, לאותו אדם, לא יכול, אתה לא יכול להשוות שהמקרה שלך דומה לשלו, לפעמים אישה היא דיכאון אחרי לידה, כל מיני דברים כאלה שהם יכולים לגרום לידי מניעה וכדומה. אבל עליו אחי, מי התיר לבן אדם? זה נקרא פשיעה, בורא העולם נותן לך. מה אחד הדברים בעצם שאנשים אומרים? היא קשה לה להעניק. למה קשה לה להעניק? כי היא רוצה לצאת לעבודה, והיא רוצה לרזות, והיא רוצה לא יודע מה, כל מיני שגעונות שיש היום. אז אדוני, אתה רוצה אחרי 3 חודשים שאשתך תחזור לעבודה, או שהיא רוצה, וכדומה. במקום לגדל את הילד, אם האישה בדרך כלל מניקה 24 שעות, כל הזמן, מה זה 24? כל הזמן, בדרך כלל, הקדוש ברוך הוא עשה, בטבע הבריאה של האדם, שהיא לא תיכנס להיריון. זאת אומרת, זה שחכמים אמרו, כבדלת חודש של הנקה, זה טובת הילד, זה טובת האישה, זה טובת כולם. אבל היום אנשים רוצים כל מיני דברים. בכלל בתקופה האחרונה, שאני, כל פעם אני שואל, הילד, תדעו לכם, אחרי ברית מילה, אם הוא יונק, הוא נרגע. ילד שמקבל תחליפי חלב, הוא לא תמיד נרגע כמו אותה הענקה. למה? אחד, בגלל אותם, כשאין שום תחליף בעולם שיכול להחליף את החלב, ישנם סיבים תזונתיים למערכת הגוף של האדם והשכל של הבן אדם. המוח שלו, אני ענקתי כמעט 2 שנים. אני ענקתי 10 חודשים. כמעט 2 שנים, עד שהאימא נכנסה לי לרעיון עוד פעם. עליו אחי, הייתה אמרה לי שהייתה ממשיכה להעניק אותי. אמרתי, חרם, עוד 2 חודשים הייתי יונק, לך תדע כמה תורה עוד הייתי יכול ללמוד. כמה חוכמה זה יכול להוסיף לבן אדם הענקה הזו? אבל יש בזה עוד סיבה. הילד מרגיש חום של האימא, ולא יש איזה בקבוק ששמים לו איזה משהו מטרנות. לא, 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 לא. קודם כל, סיבים תזונתיים. אבל חוץ מזה, החום, החיבור שהאימא מרגישה לילד, הילד מרגיש אותו גם כן שהאימא נותנת לו את החום. הגמרא אומרת שלמה תורנים של הלדד? מה הדד זה בכל שעה ושעה שהתינוק ממשמש יוצא בו חלב? ככה התורה, כל פעם שאתה ממשמש בה, יוצא בתורה. ככה הגמרא דורשת בעירובין דף נ"ד, מעין זה בגמרא בירושלמי, בסוף פרק ט' דף ס"ח עמוד א' בירושלמי. זאת אומרת, זה התורה שלנו, זה חוכמה של התורה שהקדוש ברוך הוא נתן. ואני אומר לכם את זה, מה גיליתי? גיליתי סוד. אם לא שאותו אדם הוא קרוב אליי מאוד, הוא לא היה אומר לי, יכול להיות שלא הייתי יודע אותו. ישנם נשים, רגע, את מניקה? אני שואל את הבעל, האמא מניקה? אשתך מניקה? אומר, לא. אז טוב, אני שומע את זה כבר הרבה בציבור הרחב, שהרחוק מתורה ומצוות, אני שומע את זה המון. אני יכול להגיד לכם שרוב אלה שלא שומרים תורה ומצוות, אלה שרחוקים, נשותיהם לא מניקות. אלה שיותר קרובים לתורה, החרדים, דתיים וכדומה, יותר נשותיהם זהירות בעניין של ההנקה. אבל אלה שרחוקים, לא מניקות. לא כולם, רובם לא מניקות. אז אני, אחד התלמידים שהוא קרוב אצלי, אז אני שאלתי אותו, אומר לי, בעדינות, ככה רומז לי, שבגלל שהאישה הייתה בזמן קודם החתונה, היא עשתה 1, 2, 3, לעולם היא כבר לא יכולה להעניק, תאמין, היא רצתה לעשות דברים שקשורים ליופי הגוף שלה, מה גרם לה? שהיא לא תוכל להעניק. אני לא ידעתי את זה, לא ידעתי לך שזה קיים בעולם. אתה מבין איזה דברים? לאיפה זה הגיע? מה הדברים האלה? אז זה אומרת הגמרא, ושיש לו אישה ואין לו בנים. אז מה הפירוש? או פירוש אחד אומרים תוספות, בזה שהוא לא מקיים, בגלל שהוא פושע בזה שהוא לא מקיים מצוות פריה ורבייה. או יש לך עוד פירוש, הריף כותב על העין יעקב, מי זה? רבי יושיהו פינטו, הקדמון, היה חבר של רבנו חיים ויטל, ישבו בדמשק ביחד. אחר כך חלק מהמשפחת פינטו עברו למרוקו ואז הם יהיו מרוקאים. אבל לפני כן הם היו איפה? בדמשק, ושם היה קבור, ההיכל של רבי יושיהו פינטו, על העיון, הבעל העיון יעקב, יחד עם המערכו, היו קבורים ביחד. אחר כך יש אומרים שהעבירו אותם לקריית מלאכי, היינו שם כמה פעמים על הציון.
יש שם, כן. יש שם שני, נכון, יש שם שני ציונים. תהיו בקירת מלאכי, יש שם שני ציונים גדולים, ענקים. אחד אומרים שזה של המערכו, אחד אומרים של רבי, של הרב, של הרב שיהו פינטו. היינו שם כמה פעמים. מה אתה שואל? נכון, בקזה. זה רבי חיים הראשון, זה רבי חיים השני. נכון. כן, כן, כן. כן, כן. זה הנכדים שלו. יפה. עכשיו, פירוש שני, יש לו בנים, אבל אין לו בת. כלומר, אתה גם אם קיימת מצוות פירה ורבייה, אבל אתה צריך להביא לך שלא תהיה מנודה לשמיים, להמשיך להביא לדין. ישנה גרסה אחרת בגמרא. עין יעקב, לא, הביא בנים, לא הביא בת לעולם עדיין. אז הוא לא כביא פירה ורבייה, נכון? זה אחת השאלות. עין יעקב גורס, מי שיש לו אישה ואין לו בנים ואינו מגרשה, כיוון שאתה צריך הרי לדאוג להביא ילדים לעולם, זה אחד גם שאלה בפני עצמה, האם זוג שחיים באושר, ויש בעיה על האישה, הלכו לבדיקות, הלכו לסדרה, אומרים לאיש, אתה 100% יכול להביא ילדים. האישה, בעוונות הרבים, יש לה קושי. אגב, יש לזה המון המון השלכות לחיים, הרבה סיפורים שאני מכיר שבאו לפתחי, לא נעריך כרגע בזה, זה כל מאמר פה, כל טיפה פה יש מה לדבר, רק אני רוצה להגיע, אני רק מסביר לכם את המאמר, שנגיע לנקודה שלנו. אבל עיון יעקב גורס, שיש לו אישה, ואין לו בנים, הוא יכול להביא ילדים לעולם טכנית, אבל אשתו לא יכולה להביא ילדים לעולם, והוא לא מגרש אותה. זה שאתה לא מגרש אותה, אתה מנודה לשמיים. באמת זה שפלה הלכה למה עושה, שבא כמה וכמה פעמים. אני מכיר מישהו, יש לי חבר, תלמיד חכם, כתב כמה ספרים, מרן הרב עובדיה, הוא בן גילי, בן גילי. הרב עובדיה מביא אותו בספרים שלו כמה פעמים. יותר מזה, הרב עובדיה שלח לו מהאתרוגים שלו, שאני עיני עליהם בחג סוכות כמה פעמים. ועדיין לא נושא. הוא אמר לי מפורש, דע לך, למדנו חברותה. אבל ידע לך, אשתו, כך הוא אומר, שאשתו אמרה לו, הוא הבעיה אצלו, אצלה אין בעיה, אמרה לו אשתו, לא אעזוב אותך לעולם, גם אם לעולם לא יהיה לילדים. ככה אמרה לו, בכה לי בדמעות שלי שסיפר לי את זה. אמר, אגיד לך את האמת, יש בינינו כל כך קשר, כל כך אהבה, אומר שאנחנו לא מוכנים להיפרד. הוא אומר, גם אם היה הפוך, גם אני הייתי אומר, ישנם אנשים כאלה. השאלה אם לפי ההלכה הם צודקים, הפשטות של הגמרא, אני לא מדבר, אישה לא חייבת פירה ורבייה. אישה לא חייבת פירה ורבייה, אבל האיש חייב פירה ורבייה. האם במקום שהאישה לא יכולה להביא ילדים לעולם, והאיש כן יכול להביא ילדים לעולם, האם חייבים להתגרש? הפשטות של ההלכה שהיא כן צריכה להתגרש, והגמרא, שהוא כן צריך לגרש אותה. ואם הוא לא מגרש אותה, אומרת הגמרא, הוא נקרא מנודה לשמיים. יפה, אתה שואל שאלה, שהיא תיקח עוד אחד. אתה צודק, מבחינה הלכתית, 100% אתה צודק. הבעיה שהחוק לא מאשר בחיי נישואים תקינים על ידי נישואים, על ידי עוונות, אם בלי נישואים, אין להם בעיה. אין להם. כשזה בלי חתונה, למה זה התומעה? התומעה מאשרת את התומעה. אבל שאתה רוצה להתקדש, בבא סאלי התחתן עם האישה הראשונה, נולד לו בת. אמר, התחתן עם האישה השנייה, לא קיימתי פדיון הבן. התחתן עם האישה השנייה, עוד פעם נולדה לו בת. עד שהתחתן עם האישה השלישית, נולד לו בן בהתחלה. אתה מבין? הוא רצה לקיים מצוות פדיון הבן. זה לא כל אחד זוכה לזה. אז זה אחד יהודי שאין לו אישה. שתיים, יש לו אישה ואין לו בנים, או יש גרסה אחרת שאשתו לא יכולה להביא ילדים לעולם והוא לא גירש אותה. הדבר השלישי אומר את הגמרא, מי שיש לו בנים ואין מגדלה לתלמוד תורה. יש לך ילדים לעולם, מה אתה עושה אותם? איזה תלמוד תורה שמת אותם? איזה בתי ספר תורני שמת אותם? האם חינכת אותם לבתי מדרשות? חינכת אותם לישיבות? חינכת אותם להגיע למקומות טובים? או אתה אומר, אני, הבן שלי יהיה כדורגלן, הבן שלי יהיה כדורסלן, הבן שלי יהיה חביבי, מפקד בצבא, בכיר, יהיה לו כמה פלאפלים. למה אתה הבאת הילד לעולם? האם הבאת הילד לעולם, אתה מגדל אותם לתלמוד תורה? הדבר הרביעי, מי שאין לו תפילין בראשו הוא תפילין בזרועו. מה הפירוש? מי אין לו תפילין? הכוונה שאתה מביא, יש לך תפילין, אבל הם שמים אותם בארון, וישם בארון במצרים. מה זה מניח עם תפילין?
מניח תפילין בארון. היה על ידינו, כשגרתי בטבריה, היה יש על ידינו מושבת כנרת. אז היה סיפור לפני 6 שנים, אני זוכר. אז אמרו לי, תשמע, יש בר מצווה, אתה יכול לבוא? טוב, הנחת תפילין. במקום בדברים האלה, דע לך, אם אדם יודע באיזה דרך לעשות אותם, הרבה קידוש השם יכול לעשות. מה שלא תעשה בהרצאות, תקח אותם לבתי מלון, ותיתן להם הרצאות וחיזוקים, בהתנהגות אחת, בתפילה אחת כמו בן אדם, בדרך ארץ שיראו איך בן תורה מתנהג, אתה יכול הרבה לקרב, הרבה יראת שמיים, אתה יכול להביא. תביא לי את זה, תודה. אז אמרו לי, טוב, אבל מה, יש שתי בר מצוות. אמרתי להם, מה, תאומים? אמרו לי, לא. האבא קיבוצניק, כשהוא היה בגיל בר מצווה לפני 46 שנה, בזמנו לא היה נהוג לעשות בר מצוות בקיבוצים. היום השתבח שמו, מי לא רוצה לעשות כאילו? מי לא רוצה לעשות? הנה איזה כמה טרללות שלא רוצים נישואין, או שלא רוצים ברית מילה, או איזה טרללות מהשכל. רובה דה רובה, אני אומר לכם, אני גרתי במקומות האלה. הייתי שם 9 שנים, הלכתי לקיבוצים, נתתי להם שיעורי תורה, הלכתי במקום. כמה אוהבים את התורה, כמה רוצים את המצוות, זה לא מה שאתם רואים היום. זה לא מה שהיה פעם מה שסיפרו לנו חברי הקיבוץ. בקיצור, אמרו לי, לא, ישנם שתי בר מצוות, לאבא ולבן. האבא אומר לו, אמא, אמא, היא מרוקאית, באה ממקום טוב. הוא אשכנזי, אמר, רגע, מה, רק לבן תעשה חגיגה? מה הייתי, אבא שלי לא עשה לי חגיגה. אמרה לו, נעשה גם לך. גם לך נקנה תפילין, אבל תניח אותם, אל תשאיר אותם בארון, אתה מבין? אז הגמרא אומרת, מי שאין לו תפילין בראשו, תפילין בזרוע, מה הכוונה? שיש לו תפילין והוא לא מניח אותם, אלא מניח אותם בארון, ולא מניח אותם בפועל. זה נקרא מנודה לשמיים. יש לך תפילין, אתה לא מניח. אז מה הראשון אמרנו? מי שאין לו אישה. 2, יש לו אישה ואין לו בנים. 3, יש לו בנים ולא מגדל אותם לתלמוד תורה. 4, לא מניח תפילין. יש לו תפילין ולא מניח אותם. 5, וציצית בבגדו. אז או הפירוש שיש לו בגד של 4 כנפות והוא לא מניח, מטיל בהם ציצית, או הפירוש הוא שהוא באמת לא דואג לי בוס ציצית. מה הבעיה? הרי ציצית זה מצוות עשה מדאורייתא. ואם אני לא עכשיו מקיים מצוות עשה, זה מצווה חיובית או מצווה קיומית? הגמרא מספרת במסכת מנחות, דף מ"א עמוד א', הגמרא מספרת שם על אמורה בשם רב קטינה. שם יש סוגיה מאוד מעניינת, דבר נפלא שהרב החידה מדבר על זה בשם הגדולים. האם אמורה יכול לחלוק על מלאך? יש לכם כזה מוסתג? שאלה, שאלה מעניינת שהגמרא דנה בזה, הפוסקים דנו בזה במסכת מנחות דף מ"א. אז הגמרא מספרת שמה שרב קטינה היה לו ציצית ולא היה סמכות של תחלת. בזמנם היה תחלת אמיתי, ידעו. היום ישנו סוגיה, האם התחלת הוא תחלת, לא תחלת. בואו ניכנס לזה כרגע. לא סמכות של תחלת. מספרת הגמרא, הוא היה הולך בדרך, רב קטינה פגש אותו מלאך. מלאך ירד מן השמיים. הגמרא מפורשת. אמר לו, קטינה, קטינה, קטן, קטן, אתה בסיטווה, בקייטה, אתה בקיץ, אתה שם לך חוט של, שם לך בגד של פשטן. בחורף אתה לובש מעיל בלי ציצית. אמר לו, איך אתה הולך בלי ציצית? איך אתה לא שם חוט של תחלת? אמר לו, רב קטינה, לא מבין, מה בדין של מעלה מענישים מי שלא לובש ציצית? מי שלא שם חוט של תחלת? הרי חוט של תחלת, לא לובש, הרי לשים ציצית זה מצוות עשה. לא עשיתי את המצוות עשה הזאת. מה, מענישים על זה? על מי שלא שם ציצית? אמר לו אותו מלאך, תשמע, בזמן שאדם יכול לקיים מצווה ויש באותו הזמן מידת הדין מתוחה ולא מקיים אותה, מענישים אותו אפילו על אי קיום מצוות עשה. זה הפירוש בגמרא פה. ואין שם ציצית בבגדו. זאת אומרת, אתה יכול לדאוג לך ללבוש ציצית ואתה לא שם ציצית. כמה פעמים אדם צריך להיות זהיר בציצית שלו שלא תיפסל. אז זה כבר החמישי. השישי, מי שאין לו מזוזה בפתחו, אתה לא שם מזוזה בפתח של הבית. ויש לי על זה הרבה סיפורים. השביעי, והמונע מנעלים מרגליו. אדם שהולך יחף ולא הולך עם נעליים,
הוא ממעט בעקבות שמיים, הוא נקרא מנודה לשמיים. מה אכפת לי? אני רוצה ללכת יחף. מה, אתה חייב אותי ללכת עם מנעלים? אז על פי הסוד, על פי הסוד, בקרקע, יש אומרים, דווקא כשהיא לא מרוצפת, אז שורה כל כוחות התאומה. וכיוון ששורה שם כל כוחות התאומה, לכן אמרו לך, אל תלך יחף, כי אתה, יש לך נשמה, חלק לא כמימל, שבתוך הגוף שלך. הגוף הוא לא שייך לנו. הוא משרת את הנשמה. את הנשמה, חלק לא כמימל, הגוף שבתוכנו, הגוף שלנו משרת את הנשמה. הנשמה היא העיקר, הגוף זה התפלה, אבל הגוף הוא משרת, לכן אתה לא יכול לעבול בגוף שלך. אין לך עבול יותר גדול מזה. סיפור מביא לי, מישהו התקשר אליי ביום שישי האחרון, שעה 9:00 בוכה. מה? התחיל לשאול אותי שאלות, האם צריך לשבת שבעה, למה? אח שלו, שם קץ לחייו, השם ישמו, יום שישי האחרון, מטבריה, מישהו התקשר אליי. אתה מבין? כתבו רבותינו, העוון הכי חמור שיש בכל התורה כולה זה זה, למה? כי הנפש הוא לא שלך. ברי וכיפר אדמתו עמו, אדם במיטה שלו, הוא מכפר על העוונות שלו. אבל אדם שחס ושלום פגע בעצמו, השם ישמו, אחד הדברים הגדולים שהוא גרם לעצמו, אחד העוונות הגדולים ביותר, הוא עבר על איסור רציחה, והוא עצמו לא יכול לתקן את האיסור רציחה הזו. וגם את המיטה, שהמיטה מחפרת, הוא לא יכול לחפר על עצמו. יום שישי האחרון, בא לידי המקרה הזה, השם ישמו. כבר כמה פעמים, השם ישמו, השם יציל. אין לו נשים. על מה? על זה שאשתו הרב עם אשתו. על זה שהיא רב איתו. השם אלהם. השם אלהם. השם הצילנו. השם הצילנו. זה עבור הכי עמור בעולם. אז זה מונע מנעלים מרגליו. זה מחלוקת גדולה מאוד, האם יושבים עליו שבעה או לא, דנים בזה. תראה, ביורה דעה בסימן שין ממהי. שם בשבור. אז זה מונע מנעלים מרגליו. למה מונע מנעלים מרגליו? אדם שהולך יחף ומנודה לשמיים, מה אתה משווה את זה? אתה משווה את זה למי שלא מניח תפילין? אתה משווה את זה למי שלא שם מזוזה? אתה משווה את זה למי שלא התעסק בפירה ורבייה? אתה משווה את זה למי שלא מגדל בניו לתלמוד תורה? מונע מנעלים מרגליו, זה סך הכל. אלא זה שאתה לא לובש מנעלים, זה נראה כאילו אתה ממעט בקבות שמיים. ולכן זה שאתה, כי הקדוש ברוך הוא נתן לנו כל דבר בעולם. איך אנחנו רואים ברכת האילנות? שלא חיסר בעולמו כלום. הקדוש ברוך הוא נתן לך את הכל, איך אתה הולך יחף ככה? כן, זה הגמרא מספרת במסכת פסחים דף קפ"ב עמוד א', שבעה דברים ציווה רבי עקיבא את רבי יהושע בנו. ולמנדה אמר, תוספות דנו בזה במסכת בחורות, דף נ"ח עמוד א', ולמנדה אמר, ודיקה רבי יהושע בן קורחה. למה קורחה? כי רבי עקיבא אמר לו, עלה קרח, עלה קרח. אז שבעה דברים ציווה אותו, אחד הדברים שהוא ציווה אותו, אל תלך בלא מנעלים, אל תלך עם מנעלים המתולאים. גנאי הוא לתלמיד חכם. והגמרא אומרת, במסכת שבת, קכ"ט עמוד א', אמר רב יהודה אמר רב, בשליש האחרון של העמוד, אמר רב יהודה אמר רב, לעולם ימכור אדם כל מה שיש לו, אפילו קורות ביתו, תמכור את הקורות של הבית שעליהם עומד הבית, ותקנה מנעלים לרגליים שלך. אל תלך בין המנעלים. אז יש מקום אחד משמע ברשב"ם שהכוונה דווקא לתלמיד חכם, מקום אחד משמע שהכוונה לכל אדם. זאת אומרת, רואים מפה כמה המנעלים הם חשובים. לא למדנו ככה בספר עמוס? ההפטרה של וישב, על מכרם בכסף צדיק ואביון בעבור נעליים, נכון? על מכרם בכסף צדיק ואביון בעבור נעליים. כלומר, זה שמכרו את יוסף הצדיק בעבור מנעלים, תראה מה קרה, קרה כל החורבן הזה. זה שבעה דברים שהגמרא מביאה. איך זה קשור לסוף? וזה רבנו הארי בתחילת שער המצוות, ממש, הדף הראשון, דף א', בהתחלה, וגם בשער הגלגולים, בהקדמת תת זין, כל הדרוש הזה בהקדמת תת זין, גם בספר הגלגולים, בדף ד' טור ראשון, וגם יש גרסאות, יש ספרים שזה בדף ו', בספר הגלגולים, בכל שלושת המקומות שאני הזכרתי, רבי מוהר"י מסביר, שאדם, ויש לזה מקור בתיקון זוהר, בתיקון עין, דף קל"ד עמוד ב', שכל מצווה ומצווה שאדם, כל נשמה שבאה לעולם בעצם, כתוב בשער המצוות, אדם צריך לדאוג לקיים את כל תרי"ג מצוות. אין כזה דבר לא יהיה לך תפילין, אין כזה דבר לא תלבש ציצית, אין כזה דבר לא תקרא קריאת שמע, אין כזה דבר בסוד מה שהזוהר הקדוש כותב בפרשת שמע משפטים, שירא כסותה ועונתה לא תגרע. עונתה זה קריאת שמע בעונתה. איך אדם יכול להפסיד קריאת שמע בעונתה? איך?
איך? לדעת הרמב״ם, קריאת שמה, לכתחיל הזה, זה בתפילת הוותיקין, איך אדם יכול יראה שם? יראה שמיים. איך אתה יכול להפסיד כזה דבר? שאירה כסותה ועונתה לא תגרע, איך אתה יכול להפסיד קריאת שמה בעונתה? אם לדעת הרמב״ם, לדעת חלק, מרן הבית יוסף כסף משנה, יש פוסקים שלומדים בדבריו שזה מדאורייתא, אם לא אחר כך יש אומרים שזה בדיעבד, איך אתה יכול להפסיד את לעשות את המצוות שלו חיי דיעבד? כותב רבנו חיים ויטל בשער המצוות בהתחלה, דע שכל אדם ואדם שבא לעולם הזה, אני אקריא לכם את הלשון שלו, דע שכל ניצוצי נשמות מכל נשמה ונשמה מחויבת לקיים כל תרי"ג מצוות. שמעתם? ישנם בזה שלוש סוגים, כתוב בשער הגלגולים בהקדמת את זין. יש לך מצוות שאין לך יכולת בכלל לקיים אותם, אלא אך ורק לעתיד לבוא, כמו כל מעשה הקורבנות. כותב רבנו חיים ויטל בשער הגלגולים בהקדמת את זין, המצוות האלה, כשיבנה בית המקדש השלישי, הקדוש ברוך הוא יעשה שאנחנו נוכל לקיים את כל המצוות האלה, כל אחד ואחד, כל יחיד. איך? זה משאיר, זה שיעור בפני עצמו, שיעור בפני עצמו. אבל עוד רגע אני מתייחס גם לפדיון הבן, שנייה, ממש שנייה אחת, תראה, תמתין עוד שתיים שלוש שורות, מיד רבנו הארי מתייחס לזה. ישנם שלוש סוגים של מצוות. מצווה אחת, שהן מצוות ששייכות בכלל למעשה הקורבנות, זה בכלל שייך לעתיד לבוא, בכלל לא שייך לעכשיו. על זה אומר רבנו חיים ויטל, אומר רבנו הארי, אנחנו אחרי 120, אחרי שיבנה, בעזרת שמירה ייבנה בית המקדש השלישי, אז אנחנו נוכל לקיים את המצוות האלה. זה סגנון אחד של דבר. ישנה המצוות שלכאורה ייבום. ברוך השם, כבר הבאת בן לעולם, ממילא לא שייך בכלל מצוות ייבום בעולם. אז איך תקיים את זה? חליצה, פדיון הבן. אומר רבנו חיים ויטל, תשמעו מה כותב רבנו הארי, דע כי כל שכל ניצוצי נשמות מכל נשמה ונשמה מחויבת לקיים כל תרי"ג מצוות, אם לא אותם שאין בידו יכולת לקיימם, כמו מעשה הקורבנות כולם שאינם נוהגים אחר חורבן. שמתי אנחנו נוכל לקיים אותם? אומר רבנו חיים ויטל, זה בשער הגלגולים, לא כתוב פה, זה בבית המקדש השלישי. וכיוצא בהם כמו מצוות ייבום וחליצה או גט או פדיון הבן מבכור, כמו ששאלת, שדברים אלו אינם ביד האדם. מה תגיד? גט, את זה ביד האדם, אבל לא מחויב לגרשה, אלא אם כן מצא בערב הדבר, כמו שלמדנו במשנה במסכת גיטין דף צדי. אם לא תמצא חן בעיניו, מחמת שאינה הגונה במעשה, שאם לא כן, אדרבה, אם אתה מתגרש, אדרבה, מזבח מוריד עליו דמעות. יש כאלה, אמר הרב רבי אברהם אלקנה שפירא, קראת אותו? הוא השיבת מרכז הרב, גאון עולם, היה גאון ישראל, ענק שבענקים, הספרים שלו, איזה עמקות, נורא, מבהיל על הרעיון. הוא היה אחד הרב הראשי, מה מולכה לי, עוזר צדיק לברכה. והוא אומר, בדין, אז לפעמים באים לבדין להתגרש וזה, אז היה אומר לפעמים, כבוד הרב, היו שואלים אותו, כבוד הרב, איך אתה ככה ממהר לגרש אותם? אבל המזבח מוריד עליו דמעות כל זמן שהוא לא מתגרש. ברגע שהוא יתגרש, המזבח יפסיק להוריד דמעות, יש גם כאלה. יפה אמרת, אם היית יפה אתה אומר, צודק, וזה ההמשך של הרב פה. יפה מאוד. וכיוצא במצוות אלו, אבל כל השאר חייב האדם לקיימם, אפילו אותם שאין חובה לאדם אלא בהזדמן, כי הוא מצוות שילוח הקן. אמן. שאינו מחויב לרדוף אחריה, אלא כי יקרה כאן ציפור, שהוא דרך מקרה וכיוצא בזה. עם כל זה צריך האדם לחפש אחריהם ולעשותם. למה? כי כל זמן שלא השלימה תרי"ג מצוות, שהם כנגד רמח איברים, ושסה גידי נשמתו, הנה נשמתו חסרה מן האיברים ונקרא בעל מום, ועליו נאמר כל אשר בו מום לא ייגש. אתה שומע מה כתוב פה? ואם לא, האדם חוזר על זה בגלגול על אותם המצוות. אם כי שבשאר הגלגולים בהקדמת את זין כתוב שזה לא על כל נשמה, אלא אך ורק על חלק מן הנשמות. יש הבדל בין נשמה חדשה שבא לעולם לבין נשמה ישנה. רוב הנשמות שלנו זה נשמות כבר שהיו בעולם. פעם, פעמיים, שלוש, יש כאן רוב הנשמות שלנו. אבל יש כאלה שיש להם נשמה חדשה. אז אם יש לך מצווה שכבר קיימת אותה בגלגול הקודם, אתה לכאורה לא אמור לקיים אותה עוד הפעם. אם כבר קיימת שילוח הקן בגלגול הקודם, אתה לא צריך לבוא עוד פעם לקיים את הגלגול הזה. וזה ביור, זה סוד דברי הגמרא במסכת שבת קופת חטא עמוד ב', אמר לרב יוסף ברי דה רבה, עבוך במאי זהיר תפה, אבא שלך במאי הזהיר, איזה מצווה יזהיר? אמר, אבא שלי, היה מצוות ציצית שלו, היה מאוד מאוד מחמיר בעניין הזה. מכגון מה? אמר, פעם אחת עלה אבא בסולם. עלה בסולם, עלה, בא להוציא איזה ספר, בא לתקן איזה עניין,
עלה בסולם, והנה בדרך שעלה בסולם נתקע לו הציצית, נפסקה לו החוט. אומר, לא יצא משם עד שהביא חוט אחר, הוריד, שחיל, ואז ירד עם הציצית. לא רצה ללכת רגע אחד בלי ציצית. הרבה חכמים, הוא היה זהיר, במה ערכת הימים, אמר לו שם במסכת תענית דף כ' עמוד ב', מסכת מגילה כ"ז עמוד ב', כ"ח עמוד א', במה ערכת הימים, ימי לא הלכתי 400 בלא תורה, בלא תפילין, בלא... למה כל זה? אומר, כי כל מצווה, כל חכם שהיה זהיר באיזה מצווה, לא סתם היה זהיר במצווה הזו, אלא כיוון שזה היה שייך לשורש נשמתו. כותב בספר הגלגולים, כמו שאמרנו מקודם, כל זה דווקא במי שיודע מה הוא בא לתקן בעולם. אבל אומר, אנחנו, איך נדע לנו לתקן לעולם? יש לנו דרך גם אנחנו לדעת. גם אנחנו יש לנו דרך. אבל רוב הדעלמה, לא יודעים מה הוא לתקן. אומר, אדם שלא יודע מה הוא בא לתקן בעולם, צריך באמת להיות זהיר לקיים את כל המצוות שיש באפשרותו. לכן אתה רואה הרבה חכמים נזרים פדיון פטר חמור, כל מיני מצוות, כל מיני דברים נדירות, ראשית הגז. למה? בשביל שהוא בא לתקן. אז זה כל המצוות האלה. ויש אומרים, אומרת הגמרא, אף מי שאין מסב בחבורה של מצווה. מה זה מי שאין מסב בחבורה של מצווה? אומרים תוספות בדף קוף י' עמוד א' למעלה, מה זה אין מסב בחבורה של מצווה? לשון תוספות, כגון מה? היינו סעודת מילה, דאמר במדרש, דניצול מדינה של גיהנם. מפה, בא בספר שרבית הזהב של רבי דוד מלידה, היה מוהל מומחה, לפני מאות שנים, הוא אומר, מפה יש מקור למה שהחכמים היו נזהרים להגיד לשמש, היו הרי הולך, היה שמש בעיר, והוא הולך ממקום למקום, ואומר, כבודו יבוא לברית, יש מחר ברית, בשעה כזו כבודו יבוא לברית, יהיה בסעודה, יגיד דברי תורה, יהיה שמה, מאוד חשוב לנו שכבודו יהיה. מזמין אותם. אומר השרבית הזהב, רבי דוד מלידה, בעל ספר סוד השם. פה המקור למה שהיו החכמים אומרים להם, אנא ממך, תעשה טובה, אל תגיד לי בלשון הזמנה. למה? כי מה אומרת הגמרא? שבעה מנודים לשמיים. ויש אומרים, אף מי שאין מסב בסעודה של מצווה. אומרים תוספות, מה זה מי שאין מסב בסעודה של מצווה?